סרט חדש שמבוסס על ספרה של שייז, המשוררת והסופרת. הסרט נקרא הרחק מהיעדרו, והוא נוצר על ידי קרן ידעיה, התסריטאית ובמאית, הסרט העלילתי השלישי שלה. שלום לשתכם, גבירותיי, קרן ושייז. שלום. שייז, צריך לומר, זה השם הספרותי שלך, הפסבדונים שבו את משתמשת, אבל הוא דבק בך לגמרי. נכון, גם בחיי היום. זה ספרה של נערה, אישה. שהיא סבלה מסבלה, אני יודע, מגילוי עריות עם אבא שלה. הספר הוא מר וקשה לקורא, אני קראתי אותו בשעתו, הוא מצמרר. ואת לקחת, הפכת את זה לסרט. עצם המגע עם חומר כזה הוא בעייתי מראש. מה אתה עושה עם זה? זאת אומרת, אתה מראה איך אב שוכב עם ביתו הקטנה? בדיוק, בדיוק. בוא נראה קטע ונראה איך את מנסה להתמודד עם זה. תעשה לי אליהו הנביא. איפה תמי? אני פה. תמי, איפה יין אליהו? איפה יין אליהו? אליהו מאוד תמי. את אוהבת את אליהו? לא, אותך. סצנה שלא שייכת לגילוי עריות. זו אישה צעירה שמאוהבת בגבר מבוגר. מלחן, שובב. מה העניין פה? את מרשה לי? בטח. אתה הרמת להנחתה או לנחיתה, או מה שאומרים הגברים האלה שיודעים ספורט, כשאמרת הספר היה קשה לקריאה. המילה קשה היא מילה שכל הזמן משתמשים בה בכלל, בהקשר לספרים שלי בכלל, בטח בהקשר לספר הזה, ובטח בהקשר לסרט של קרן. אני ממש לא מסכימה שהספר קשה. אני לא מסכימה שהסרט קשה. יש אנשים שקראו את הספר בנשימה אחת, ולא לא, לא עצרו אותו. אני חושבת שלהתחיל בלדבר, זה לא רק לגביך, לגבי כל מי שדבר על הספר, להתחיל לדבר על הסרט ולהגיד שהוא קשה, עושה דה-לגיטימציה, מרחיק אנשים. לא דיברתי על הסרט שלא הייתי. לא, אמרת על הספר. אמרת על הספר. אני מספר שקראתי לפני כמה שנים. מה זה קשה? אז תגיד מה זה קשה. אדוני, רגע, אנחנו נבזבז את הזמן רק על מה זה קשה ומה זה קל וחבל. אותי דווקא מעניין, מערכת היחסים הזו נמשכה זמן רב. כן. ובמערכת היחסים האלה, למרות הנזק המצטבר שהוא בלתי ניתן לערעור, היו גם רגעים יפים. כן, דווקא זה בדיוק הנזק. כלומר, בדיוק זה הנזק. כלומר, כשילדה מתחילה להיאנס על ידי אבא שלה, או על ידי סבא, או על ידי אמא, כשהיא בת שנה, או בת חמש, או בת עשר, היא לא יכולה בעצם, או הוא, לפעמים זה גם בנים, להגיד, אוי ובוי, מה הוא עושה לי? אני שונאת אותו, לא רוצה, ואז בעצם אפשר ללכת לבקש עזרה. זאת בדיוק הטרגדיה. הנשים והגברים, הילדות והילדים שעוברים את זה, חושבים שככה זה בכל הבתים. ממשיכים לאהוב את ההורה המתעלל. תמיד אומרים את זה על ילדים מוכים, שיותר קל להם להאשים את עצמם מאשר להישאר מחוסרי הגנה. ואז בעצם נוצרים לנו ילדים וילדות שעוברים התעללות, ובעצם הסוף זה מה שראינו עכשיו, זה השאלה שלך גם של הסרט, שכן היא מאוהבת בו. כלומר, זה... כאילו. כן, אם אני אתפס כן, שוב כן, למילה כן, שאתה אמרת. אבל זה בדיוק ההתעללות. מערכת יחסים, זאת לא בדיוק מערכת יחסים, אלא אם כן תגדיר מערכת יחסים כמו היחסים בין שבוי לשובר. ברור. לא, זה לא ברור. לא, אני התכוונתי בדיוק למערכת יחסים כזו. זה ברור לגמרי. זה לא כל כך ברור, כי תמיד כשמדברים על זה אומרים מערכת יחסים מעוותת בין הבת לאב. זאת לא מערכת יחסים מעוותת. אין, המעוותת בכלל לא שייך, זה כמו שחשבתי על זה בדרך לפה, לא תגיד על גנב הוא עושה משהו מעוות.
למה זה מעוות? בוא, הסרט מציג בכלל לסימן שאלה, למה גילוי עריות זה משהו לא טוב? הרי בסוף הסרט, האבא אומר, די, נגמר כל העינוי, אנחנו ניסה למקום אחר. כן, אבל זה לא באמת שאלה חשוב. אם הייתם נגמר עכשיו, שיהיה ברור שאנחנו לא, כלומר, השאלה הזאת היא לא אמיתית במובן... לא, אבל אני חושבת שזה מעורר לחשיבה, והתשובה שניתנת, לפחות על ידי, היא שאין שום רע בגילוי עריות. כמו שאין שום רע בגניבה או ברצח, אלא אם כן אחד הצדדים סובל. ופה יש צד שסובל ומנוצל. תמיד? אתה מכיר מקרה שלא? זה יכול להיות בלי סבל? מה זאת אומרת? לא. בלי שנגרם נזק ובלי סבל למישהו? איך זה יכול להיות? זה יחסי סמכות. היום אנחנו מדברים על הטרדה מינית. למה הטרדה מינית? ברגע שמישהו בן סמכות. אז אני לא הבנתי יותר. לא, אני אומרת, גילוי עריות לכשעצמו, למה הוא רע? ואני חושבת שמה שצריך להבין, ואנשים לא מספיק מבינים להרגשה שלי מהתגובות לסרט, שזה דבר רע בגלל שיש פה מישהו שהוא שבוי. זה לא שהיא בוחרת כי היא מאוהבת, יש לה מערכת יחסים מעוותים כי היא מעוותת. אז לך זה ברור, אבל זה לא ברור. ועוד דבר שלא ברור להרבה אנשים, זה שהסיפור הזה הוא לא על גילוי עריות, לא רק על גילוי עריות. הסיפור הזה הוא באיזשהו מקום. סיפור של כל אדם. שהוא שבוי בתוך משהו ורוצה להשתחרר משם. אז אני רוצה שנייה אחת בכל זאת על הסרט עצמו, כן. קראתי, אין עירום בסרט. זאת אומרת, בניגוד למה שחושבים, כן. הסרט וזה, אין עירום בסרט. כן. זאת הייתה באמת תגלית מדהימה. כלומר, לי עוד באור כן היה קצת עירום. ולאט לאט עם השנים נהיה לי יותר ויותר קשה, אני יותר ויותר מודעת לכוח המקולקל של במאים, שהשחקנים לרשותנו ואנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים בשם האומנות, ונהיה לי יותר ויותר קשה להפשיט שחקניות ושחקנים. ופה אמרתי, רגע, אבל יש לי 6 סצנות סקס אונס בסרט, אי אפשר, אין סיכוי, איך? ואני והצלם שוברים את הראש, ובסוף ממש בזמן הצילומים זה התגלה ככל כך קל להראות אפילו תשוקה, בטח סקס. מסתבר שלא חייבים, עבדו עלינו. כלומר, חבורות שלמות של במאים גברים, לא, לא חייבים. לא חייבים. לא חייבים לנצל תמיד... זה מעורר הרבה מאוד שאלות מרתקות. יש גילוי עריות, בעברית קוראים לזה גילוי עריות, זה טאבו בכל החברות, אבל יש סוגים שונים של טאבו. למשל, אפילו בשבטים מסוימים בישראל, מותר לדוד להתחתן עם בת אחותו. למשל, בדעות אחרות, וזה לא נחשב לגילוי עריות, בעדה אחרת זה כן נחשב לגילוי עריות, וכדומה. זאת אומרת, איפה בדיוק עובר גבול האיסור, האם רק ביחסים בין אב לביתו ובין אם לבנה, או למשל יחסים מתוך רצון גמור בין שני אחים שלא גדלו ביחד ונפגשים פתאום, ואז צומחת אהבה, ואפילו נולדו להם ילדים. אני חושב שאת הגבול הראשון היא סרטטה. הגבול הראשון המאוד מדויק הוא גבול הסבל. ואפשר להבין את זה די בקוד ואת עניין הבחירה. תודה רבה, שיהיה בהצלחה. זה סיפור של השתחררות. זה לא סיפור של מי שחזקת עולים, זה סיפור של מי שהשתחררות. תודה רבה. אנחנו נתראים מכן כאן, תודה רבה. אנחנו עוברים ל... רומי, שלום. שלום רומי.